שוטרים יקרים, אתם עושים על החוק. אין לכם שיעור סמכות לעשות מה אתם עושים. מה שאתם עושים, מה שאתם עושים, אתם עושים מה שאתם עושים, אתם עושים מה שאתם עושים. אין לכם לחוץ על החוק הזה, אתם עושים על החוק הזה, אתם עושים על החוק הזה. אתם תרגו! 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 את
לזוז מהקהל, אני מפתיע לך שאני עוצר הבאה, שמו לי אתה אומר לו שלוש דקות. אני לא יכול לעשות את זה, אני לא יכול לעשות את זה, אני לא יכול לעשות את זה, אני לא יודע מה אתה פה, זה לא קיים. כנראה...
שום חוק. מה אתה? אתה לא צורע? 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 אתה לא
אני רואה שהולכים להתראות את זה. נכון? אני אומר אחד אחד? תקשיב, אתה לא יכול להגיד מאוד יקר, זה עכשיו תקשיב, זה משוגר, אבל אני בתפקיד, אני בתפקיד, אני משוגר בתפקיד, אני משוגר בתפקיד, אני לא יכול, זה התפקיד שלי, אתה יודע? אני לא יכול, ואל תחיל. אל תחילה. אז אני רואה... מה אתה רוצה לדבר אותי? לא, אני לא... זה לא שלי, זה לא ציוד שלי, ואני מצטער. אני מצטער, אני אחראי לזה, תעזוב. בבקשה, תעזוב. למה? למה? שאני לא צולם את זה שיש פה כל כך הרבה יסמניקים על מעט מאוד אנשים? אז תראה לי לעולם, תראה לי לעולם שזה לא נכון. תן לי לצלם. תן לי לצלם. למה אני לא מצלם? אני לא מצלם. לא, עזוב, עזוב לי.